אינפורמטיבי עם דוקטור יגאל גליקסמן בכל יום ג' בשעה 11 בבוקר ברדיו החיים הטובים. בוקר טוב ושלום רב לכם, מאזינות ומאזינים יקרים. כאן דוקטור יגאל גליקסמן בתוכנית רפואה אינטגרטיבית. התבקשתי על ידי כמה מאזינים לספר לכם קצת עליי, ולכן אני אספר זאת. אז 53 שנה אני מטפל בילדים, בנוער ובמבוגרים, הסובלים ממגוון רחב של בעיות רפואיות או פסיכולוגיות, וקשיי תפקוד שונים. ניסיוני הקליני הוא בבתי חולים, בארץ ובחול, מוסדות ממשלתיים וציבוריים, וקליניקה פרטית. אני מורשה מטעם משרדי הבריאות, הביטחון והחינוך. אני גם מומחה לטיפול קוגניטיבי התנהגותי, ביו-פידבק ונוירו-פידבק, יצירה והבאה, מוסמך לטיפול זוגי ומשפחתי וגישור, וגם מוסמך לטפל בשיטת ה-EMDR. אצל ילדים אני מטפל בבעיות כגון פחדים, חרדות, הפרעות קשב וריכוז והיפר-אקטיביות עם או בלי, אי שקט, התפרצויות זעם, דימוי, הערכה או ביטחון עצמי נמוכים, הרטבה, כאבים, קשיי נשימה ואפילו טראומות. אצל מתבגרים, חרדות, פחדים, שוב קשיי ריכוז, קשיי נשימה, קשיי תפקוד, כאבים בכלל וכאבי ראש בפרט, התנהגות אובססיבית, לדוגמה תלישת שיער או טריכוטילומניה. אצל מבוגרים יש התמודדות עם חרדות, דיכאון, מתחים, לחצים, סימפטומים שנובעים מגורמים בלתי ידועים, וזה בתחום הפסיכוסומטיקה, טראומות כמובן ופוסט-טראומות. במסגרת משרד הביטחון אני מטפל עדיין בהלומי קרב שזקוקים לטיפול הזה בצורה מאוד מאוד משמעותית. הפעם אשוחח איתכם בנושא שמוכר לכולנו, אך בשמחה נוותר עליו, וזה הכאב. לאור חשיבות הנושא, אני אקדיש לו שני שידורים, היום וגם בשבוע הבא. נדבר על סוגי כאב ודרכים להתמודד איתו. סוקרטס אמר וטען שזאת מלאכת אלוה לרפא את הכאב. אז אם הוא אמר, אז כנראה שהוא צודק. הגדרת הכאב היא אינה כל כך פשוטה וקלה. על פי האגודה הבינלאומית למחקר הכאב, הכאב הוא תחושה וחוויה נפשית לא נעימה, הקשורה בנזק ממשי או אפשרי לגוף. ההגדרה שאני נותן היא כאב זאת חוויה תחושתית, אישית, סובייקטיבית. המרכיב התחושתי בכאב מקבל אצל כל אדם פירושים ותרגום שונים. הפירושים הם על המישור הקוגניטיבי והרגשי של אותו אדם. אנחנו לא יכולים למדוד את הכאב, אבל כן ניתן לאמוד אותו. יש שני מושגי יסוד שצריכים לזכור אותם, וזה קשור למדידה או לעמידה של אותו כאב. ואחד זה סף הכאב. זאת הסיבה שבעצם קשה לנו להגדיר כאב בצורה מדויקת ומדעית. סף הכאב שונה מאדם לאדם. יש אדם שיש לו שריטה באצבע והוא צורח וצועק, ויש אדם שיש לו שבר פתוח והוא אומר, טוב, אז יש לי שבר פתוח. כך שסף הכאב אצל אחד איננו דומה לסף הכאב של השני. לכן קשה מאוד להגדיר את זה. סף הכאב, אנחנו מדברים על משהו שהוא יותר קשור לחלק הפיזיולוגי. מצד שני, יש לנו את ההגדרה של המושג סבילות הכאב, pain tolerance. עכשיו, כל אדם, בלי יוצא מן הכלל, יש לו סבילות לכאב שונה מאדם אחר. לכן זה מקשה עלינו מאוד להגדיר את זה. חוץ מזה, שהכאב עצמו עבור אנשים רבים הוא חוויה קצרה וחולפת, לפעמים, אם זה אקוטי, אבל יש לו עוצמה אדירה שגוברת על עייפות, חונקת את תענוגות החיים ומקטינה בצורה משמעותית את חוויותיו של האדם ובאמת.
שלא נשאר לו כלום, חוץ מהסבל של הכאב. לכאב, בל נשכח, יש תפקיד משמעותי ביותר, והוא משמש מעין מערכת עזקה בתוך הגוף. הוא מזהיר אותנו מפני שמה שאמור להזיק לנו, או מה שמזיק לנו, או להישמר מדבר שיכול להזיק לנו, אם נעשה זאת פעם נוספת. הכאב הוא גם למעשה התחושה שבגינה מגיעים אנשים אל הרופאים. אז אם דקארד, הפילוסוף הצרפתי במאה ה-17, אמר, אם אני חושב משמע שאני קיים, אני חושב שאם כואב לי, באמת כואב לי, אז סימן שאני חי ומתפקד. יש הרבה דוגמאות רבות לגבי היחס לכאב בתרבויות שונות. אי אפשר להתחמק מזה. אלוהים גירש את האדם וחווה מגן העדן והניש אותם. בצער תלדי בנים. המושג בצער, הכוונה כאן בכאב. אנחנו יודעים שבשבטים מסוימים באפריקה, נשים שאמורות ללדת ממשיכות לעבוד בשדות עד הרגע האחרון ויולדות בשדות. בו בזמן, הבעל בחודש האחרון נשאר במאהל, והוא צורח וגונח וצועק וכואב לו, וכל חבריו, חברי השבט, באים ומנחמים אותו. עד אחרי הלידה. כלומר, הוא מקבל סוג מסוים של תמיכה, עידוד, הרבה תשומת לב בזקני השבט, בו בזמן שהאישה יולדת ואין לזה שום קשר לצעקות ולכאבים שהיא מנסה או לא מנסה להשמיע. בהודו, סליחה, קיים טקס הנקרא קוזומבי. בכפרים עוברים עגלה, עוברת עגלה, שבמרכזה יש תורן גבוה, מחוברים אליו חוטי ברזל, שבקצותיהם מחוברים ווים, ואליהם משופד אדם שהווים נעוצים בכל גופו. גם מדוקר בשיפודים לאורך אורו וגופו. זה לא עינוי, זה טקס. זה טקס שבו זוכה האדם לכבוד, והבעת עושר והתרוממות רוח על פניו, ללא חוויית כאב. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? ועובדה שבדרך כלל החבר'ה האלה מחלימים מהר מאוד אחרי הטקס הזה. כלומר, קיים הבדל מהותי בין גירוי לכאב לבין התגובה. ההנחה היא כי הגירוי גורם לתגובה. לשם הבנה טובה יותר, חשוב שנגדיר את המושגים שדיברתי עליהם קודם, זה pain threshold, זה סף הכאב, ככל שסף הכאב נמוך יותר, זאת אומרת, אותו אדם זקוק לגירוי קטן על מנת לדווח על כאב. ככל שסף הכאב גבוה יותר, הוא יכול להתמודד עם כאבים בצורה טובה יותר. וזה, כמו שאמרתי, ההיבט הפסיכולוגי. סיבולת הכאב, ה-pain tolerance, זה הגורם שיש לו אופי התנהגותי. ככל שאדם יכול לסבול יותר, אז זה קשור כמובן גם לרקע, לגורמים האתניים, התרבותיים, כמו שציינתי קודם, האישיים, ולא רק זה, אלא גם האישיותיים. השוני בין אדם לאדם, לגבי סף וסיבולת הכאב, הוא גדול מאוד, ואי אפשר להתעלם ממנו. לכן גם אי אפשר להגדיר את זה בצורה חד משמעית. אנחנו מכירים מושג של כאב אקוטי, שבדרך כלל הוא כאב מיידי, שנגרם כתוצאה מפגיעה כלשהי. הוא בדרך כלל חולף תוך תקופה מסוימת, לעתים גם הוא הופך לכאב כרוני אם הוא לא מקבל את הטיפול הנכון. לעומת זאת, כאב כרוני נמשך משלושה חודשים ואינו מפסיק. וצריך לזכור את זה. טיפול בכאב כרוני זה כבר עולם אחר. ומזינים ומזינות עיקריים, אני מארח הפעם בתוכניתי את אורי פוביצר, שהוא מומחה לרפואה סינית, מורה לצ'יקונג וטאי צ'י, ואנחנו נדבר על כאבים אקוטיים, כרוניים, ובמיוחד הפן של הכאבים הנוירופתיים. שלום לך, אורי. שלום רב. אני קודם כל שמח שהסכמת להגיע לאולפן, וברשותך אשאל אותך כמה שאלות על מנת להעיר באלף למאזינים, שאולי לא כל כך
חושבים שיש אפשרות לטפל ברפואה סינית, בטאי צ'י, בצ'י קונג, או בטווינה, שזה פיזיותרפיה סינית, כן, בנושא של כאבים כרוניים במיוחד. בוא תאמר לי, איך הגעת לתחום הזה בכלל? אני, שלום רב לכולם. קודם כל, אני הגרתי בכפר, התבוננתי ככה בטבע קצת, שלוליות, בצמחים גדלים. אחר כך הייתי בכיתת אתלטיקה, בצעירותי. אחר כך ביחידת חילוץ, 669. בכל חיי ככה ראיתי אנשים נפגעים, מחלימים, משתקמים. הדבר מאוד עניין אותי. אז חשבתי ללמוד פיזיותרפיה, והתגלגלתי לרפואה הסינית, ואני מאוד שמח על כך שלמדתי את זה. ויש לשם, יש שם הרבה מזור והבנה איך הדברים עובדים. בוא תכוון אותי לעוד דברים שאתה מעוניין. לא, אני, זה אני שלך. זה איך הגעת. אז מהו אני מאמין שלך? אני קודם כל מאמין, כן, בשילוב הרפואות. יש אנשים שקוראים לזה רפואה אלטרנטיבית לרפואה סינית, אבל אני מאמין בשילוב הרפואות באמת, ברפואה המערבית. יש הרבה דברים נפלאים שעושים, מניתוחים, מהתרופות טובות, אבל גם ברפואה סינית, שזו רפואה עממית, שנסמכת על אלפי שנים של ניסוי וטעייה, הגיעו להרבה תובנות טובות, ובגלל זה גם אני מטפל בבתי חולים. אני בעד שילוב הרפואות האלה, ויש הרבה מאוד מה שאפשר לעשות. אם חייבים באמת תרופות, או שיקוח כאבים, או מישהו לא ישן בלילה בגלל כאב, זה טוב מאוד שיקבל איזו תרופה לשיקוח, אבל כדי שיהיה שיפור לאורך זמן ובאמת ריפוי, הרבה פעמים שווה לעזר ברפואה סינית. אני יודע שלכל מטפל בכל תחום, יש את האני מאמין שלו. לגבי הרפואה הסינית, מה האני מאמין שלך? אני יודע שרפואה סינית, אני גם למדתי את זה קצת, בצמחי מרפא, בית ספר לרוקחות של אוניברסיטה בירושלים, ומדובר על חוסר איזון, חסכים של איזון בגוף. ואדם שסובל מחסכים כאלה, צריך קודם כל להבחן את זה. איך אתה מאבחן את זה? נכון. קודם כל פגישה, בדרך כלל ברפואה סינית, זה פגישה של שעה שלמה. זה כולל לבחון, באמת, תשאול עם הבן אדם, באמת, ממה הוא סובל. גם מעניין אותי האור החיים שלו, מה הוא עובד, מה הוא עוסק, כמה זמן הכאב נמשך, והיתרון עוד שיש הבחנה מבדלת, גם בתוך הכאב עצמו. אפשר לה, זה חשוב מאוד אם הכאב הוא מופיע בלילה, בבוקר, אם הבן אדם הוא חלש ויש לו עייפות ותשישות וכאב, או שהרגליים שלו כבדות, חמות, הוא סובל מהצירות, ואני אטפל בהם בצורה שונה באנשים, וכמובן, אחרי שיהיה הבחנה, נטפל. יש לי כל מיני כלים לטיפול. מייסוי, שקראת לו טווינה באמת, ייסוי סיני, עד הקופנקטורה שאנשים מכירים, עד לפעמים שינוי בתזונה, וגם התרגילים של הצ'יקונג והטאי צ'י, נפרט עליהם בהמשך גם. אוקיי. אתה דיברת על זה שאתה מחליט איזה סוג טיפול תיתן לו. אני יודע מניסיוני הקליני, כשאני בודק אדם, זה גם כן נמשך כשעה, שעה וחצי. אני עושה לו מה שאני קורא לזה פרופיל פסיכופיזיולוגי. כשאני משתמש לא רק בתשאול, כמו שאתה שאלת, ואני יורד גם לתשאול לגבי משפחת המקור שלו, אבא, אמא, מוצא, חולי, כי דיברתי קודם על הקשר האתני, התרבותי, לגבי דיווח על כאב כזה או אחר. ואז באמצעות המכשור הזה של הביופידבק, אני כאילו חיית שלוקח מידות, לפי המידות האלה שאני מקבל, אני יודע איך אני תופר לו את החליפה הטיפולית. האם אני אתחיל בטכניקות נשימה לדוגמה, משום שאני רואה שהוא איננו נושם נכון, ולצערי, אני מכיר הרבה רופאים טובים, מצוינים, הם פשוט לא מסתכלים איך הבן אדם נושם, איך הוא נושם. אז אם הוא בא עם שיעול, אז הם שמים את הסטטוסקופ על הגב, ובודקים האם יש חשד לדלקת ריאות, שולחים אותו לצילום, אם זה ברונכיטיס, אז הוא מקבל טיפול כזה, אנטיביוטיקה, אבל איך הוא נושם? סיפור אחר. ולצערי הרב בארץ לא מלמדים איך לנשום נכון. אנשים נושמים, לוקחים את זה כעובדה קיימת, נשימה.
אבל כשאתה מסתכל על הבן אדם, ואתה דיברת קודם, אני גם נוגע בידיים שלו, כשאני מקבל מטופל, אני קודם כל לוחץ לו יד, ואני כבר מקבל אינפורמציה, האם יש לו ידיים קרות או חמות. כי אני יודע שעם חולים סכרתיים, הם כל הזמן התלוננו על ידיים ורגליים קרות. האם זה כך? ובו בזמן שאתה נוגע בהם, כמטפל, אתה לא יודע על מה הוא מדבר, כי הידיים חמות. אבל זה חלק מהבעיה הסוכרתית, שאולי נרחיב עליה את הדיבור, והטיפול ברפואה סינית, צמחי מרפא, וכולי. אגב, צמחי מרפא זה פורמולות, או תערובות שאתה משתמש בהן, או אתה משלב גם צמחי מרפא של הארץ. הולך לרהט, ולוקח שם כל מיני מרשמים, כן. כן, לרהט עוד לא הגעתי, אבל אני מקווה שעוד נגיע. צמחי מרפא, שמתעסקים ברפואה סינית, צמחי מרפא זה מגוון גדול מאוד. גם זה נוגע לתזונה. כל המזונות שלנו הם גם כוללים צמחים. בסינית, גם בשר זה סוג של צמח, וגם הצמחים הכי קטנים כמו קינמון, ננה. באמת אפשר לתת אותם בכל מיני צורות, אם באבקה, בפורמולה, לבשל אותם. זה באמת אחד הכלים, גם הטובים מאוד. רציתי לגעת באמת, גם כאב, זה באמת תוצאה של חוסר איזון באמת. בגוף, אמרנו, הכאב הוא מתבטא כאשר משהו לא מאוזן. כאשר הדברים זורמים בגוף ומרגישים טוב, אנחנו לא שמים לב, לא לגב או לא לשום איזה אזור מסוים במיוחד. כאשר משהו יוצא מאיזון קצת, יש שם איזו תקיעות מסוימת, אז אנחנו מרגישים אותו. כאילו יש... איך? איך אתה מרגיש אותו? יש פחות משחק קבוצתי בגוף. אנחנו מתייחסים לזה כמו קבוצה. פחות עבודת צוות. בדיוק, משהו כרגע לא משחק את המשחק הקבוצתי. כמו נבחרת כדורסל שיש מה 5 כוכבים, וכל אחד בעצם עובד לבד ואין שיתוף פעולה. נכון מאוד. אין איזון. באמת, כשניצור איזון בגוף, אנחנו תמיד שואפים לאיזון. אם זה בכאב, אם זה בסכרת, אם זה בכל מיני אנשים שאנשים סובלים מזה. אנחנו כל הזמן רוצים לשאוף לאיזון, באמת לעבודת צוות טובה. אז איך אתה קובע האם הוא מאוזן? או לא מאוזן? יש לי כל מיני כלים. איזה פלס מים יש לך על מנת לדעת אם הוא מאוזן או לא מאוזן? קודם כל, אף אחד לא מאוזן לגמרי. אנחנו כל הזמן ברפואה סינית שואפים לאיזון. אני לא מדבר על מאוזן נפשית, וגם זה יכול להיות, אבל מאוזן. כן, כשאני אומר מאוזן זה גם נפשית וגם פיזית, גם רגשית. ויש לי את הכלים של הרפואה הסינית. וההבחנה שלי שהיא גם מגיעה דרך בדיקת דופק, דרך בדיקת לשון אפילו, לשון... זה השריר היחידי בעצם שהוא חשוף, שאפשר לראות אותו. הוא נותן לנו גם הרבה הבחנה מה מצב הגוף בפנים. אבל בנוסף באמת התשאול הוא מאוד חשוב. המגע, איך שהבן אדם מגיע אליי. אני רוצה לגעת ספציפית בכאב, יש אמרה בסינית, שאיכן שיש כאב, שם הצ'י תקוע. יש זרימה, יש איזו תקיעות. איפה שהצ'י תקוע יגיע כאב. ולהפך. נכון. אז בעצם אני רוצה בכאב, בדרך כלל, לפתוח את הזרימה, לאפשר זרימה טובה, כמו אינסטלטור טוב. אוקיי, אז אתה אינסטלטור, פותח את הסתימה, ואחר כך, מה קורה עם האדם הזה שהייתה לו סתימה? הייתה לו סתימה במטבח, הכיור עלה על גדותיו, ואשתו צרכה עליו, כל פעם זה קורה, כל פעם זה קורה, הוא ניסה סודה קאוסטית, הוא ניסה כל מיני דברים, לא עוזר, בסוף הביאו את האינסטלטור, במקרה הזה... הביאו את אורי, הוא הכניס שם את השטנגה שלו, ובינגו, נפתחה הסתימה, האם זה כך? כן, לא בדיוק כך, לא עושים משהו בכוח גם. לא, הם מהלחישים את המקום, הוא לא... נכון, אני רוצה לגעת, הרבה פעמים התרופות, הן יוצרות לנו איזה שיקוך כאבים, הן לא ממש יוצאות ריפוי, גם רוב התרופות הן לא עושות ריפוי, הן יוצרות איזה שיקוך כאב כרגע. ברפואה סינית יש הרבה דיבור באמת על טיפול בענפים, בסימפטומים, ובנוסף על טיפול בשורש של הבעיה. דיבור מצד מי למי? מצד המכתבים, מכתבים הסינים, וככה גם בטיפול עצמו. אתה מדבר עם הפציינט ואתה אומר לו, עכשיו אני הולך לדקור אותך פה ופה ושם, כי זה קשור לזה וזה קשור לזה? אני אתן דוגמה. למשל, יכול להגיע לאישה, שהרגליים שלה מאוד כאבו, שרפו. סכרתית? היא הייתה סכרתית במקרה. כן, מעל 50% המטופלים שלי מסכרתיים באמת, מטפל גם בסיבוכים שלה. אז אתה מטפל מתוק. גם מתוק. ונוירופתיה, אני רוצה להגעת, אולי דרך זה, באמת למה כאב וסכרת, כל פעם אתה מציין, מעל 50% מהסכרתיים הם סובלים מכאב נוירופתי.
אני רוצה לציין, זה מחלה עצבית שפוגעת במערכות הגוף, בכלי הדם. בסדר, מתוך זה, בדרך כלל אנשים מתלוננים על בעיות בגפיים, שמשתבש השדר העצבי, מרגישים, יכולים להתלונן על או נימול, או קור, או חום, או שריפה, או ממש שיבוש בשדר העצבי, שאיזו תחושת רוח יכולה להרגיש כמו איזה מכת פטיש. זה הרבה אנשים לא מודעים שיש לזה כותרת כאב נוירופתי, והם מגיעים לכל מיני הבחנות שונות, ופשוט מעל 50% מהסקרטים סובלים מהכאבים הנוירופתיים האלה. וזה יכול להתבטא גם כבעיות עיכול, כבעיות עיניים, כל מיני בעיות, אבל רוב האנשים מתלוננים על בעיות בגפיים באמת. עד כדי כך שלפעמים אומרים, אני לא חש את הרגליים, או את המגע בין הרגליים לרצפה, כן. משהו כזה? נכון, נכון. כאילו יש נמנס כזה, מין נימול, חוסר תחושה, שאפשר לתקור אותם שם, והם לא יגיבו בצורה של גירוי ותגובה לתקירה? נכון. אז זה דומה קצת אולי למחנת הרנו, רנו סינדרום, זה מחלה של כלי דם, שלא מגיע מספיק דם לפריפריות, לקצות האצבעות של הידיים והרגליים, ואז יש פעמים שצריכים לקרות אזורים מסוימים, ואצל סקרתיים עם רמת סוכר לא מאוזנת, זה קורה הרבה פעמים, שקורטים את האיבר שבעצם כבר הפך לנמק. נכון מאוד. לצערי הסקרת היא סיבה מספר אחת לקריטות של איברים מסוימים. אני רוצה לסיין, אבל לא מגיעים לזה כל כך מהר. זה לאט לאט, אולי אני אציין קצת סקרת. יש מצב בעצם של הסוכר גבוה בדם. מכל מיני סיבות הוא נשאר גבוה בדם, אפשר לדמות את זה, כאילו הסוכר נהיה קצת כמו ריבה. ולכן לאורך זמן הוא נוטה להיתקע בכלי דם קטנים. כלי דם קטנים כמו ברגליים, כמו בעיניים. לצערי הסקרת זה סיבה מספר אחת לעיוורון. וגם לקריטות איברים, כמו שאמרנו, אבל זה הידרדרות לאט לאט, וגם העצבים הם גם ניזונים מדם, ובגלל זה יש גם פגיעה עצבית בסקרת, כמו שציינו. אבל יש הרבה הרבה דברים שאפשר לעשות, כדי לא להגיע לשום מצב של קריטה, וגם לעזור מאוד לתופעות האלה שיכולות לשגע בן אדם. אני רוצה קצת להרחיב את הדיבור ברשותך, ולנסות לתת למאזינים קצת אינפורמציה. אתה עובד במערכת של רפואה משלימה בית חולים מסוים. אוקיי? הרי משרד הבריאות עדיין לא מאשר את הנושא הזה של רפואה סינית. מדברים על זה. רפואה סינית נמצאת היום, דיקור נמצא היום בכל מערכת של רפואה משלימה של כל קופות החולים. כמו שטווינה, כמו ששיאצו, כמו שרפלקסולוגיה, כמו שביו-פידבק. איך הרופא הממיין, זה מה שצריך להיות בפועל במרכז לרפואה משלימה, שאליו מגיע המטופל, ולפי ההבחנה של הרופא הממיין, הוא מחליט, א', מה יש, ב', אל מי כדאי לפנות, ג', האם צריכים איזה ברור רפואי נוסף, כמו בדיקת דם, לראות האם יש חסכים תזונתיים כאלו ואחרים, האם יש חסכים של ויטמינים כלשהם, האם הוא צריך לקבל תוספות של ברזל, לדוגמה, האם תפקוד הבלוטות שלו הוא מאוזן, וכדומה וכדומה וכדומה. אז איך הרופא הממיין, או איך המטופל, יגיע לרפואה סינית, לדוגמה אליך, אחרי, לפני, כל הבדיקות האלה. ואם יש לך את הבדיקות האלה, אז יש לך לפחות איזה ציוני דרך לדעת מה כדאי לעשות. האם כדאי להתחיל בדיקור? האם כדאי להתחיל צמחי מרפא, האם כדאי לעשות זה וזה, האם כדאי לתת לו שיעורי בית לגבי פעילות פיזית, אני לא יודע, האם כדאי לעשות לו טווינה, כל מיני שאלות, לי אין תשובות. מה יש לך תשובות? לי אין תשובה מוחלטת, כמובן זה משהו אישי, כמו שציינת בקדימון לתוכנית, בהתחלה, זה משהו מאוד אישי, כאב, גם איך אנשים תופסים אותו, אבל בטח בבתי חולים, רק תיקון קטן, יש בכל בית חולים גדול בארץ, יש כבר רפואה סינית. יש הרבה מאוד מחקרים בנושא, והרבה מאוד בנושא כאב, כי זו תלונה עיקרית שמגיעים איתה למרפאה. ויש לנו הרבה מה לעשות בגלל, ברפואה סינית במיוחד, בגלל ההבחנה מבדלת שיש לנו. יש הבחנה מבדלת בתוך הכאב. זה שיש למישהו כאב בכתף, אני לא אטפל באותה צורה, לא בכולם. יכולת לי 10 אנשים עם אנשים עם תלונה בכאב, בכתף שמאל,
אבל בכל אחד נטפל בצורה שונה. מה זאת אומרת? יכול להיות למישהו שהכאב הוא חם, פה הכתף היא כואבת. אתה מדבר על הבן אדם, או אתה מדבר על הכאב? אני מדבר על הכאב, על הכאב עצמו. זאת אומרת, אתה ממוקד בכאב. אני ממוקד בכאב ובתלונה של הבן אדם, אבל אני מסתכל על הבן אדם באמת בצורה הוליסטית. אוקיי. בצורה כוללנית, שיש יחסי גומלין מסוימים, גם בין הכתף הזו למרפק, ליד, אבל גם יש כל מיני סיבות לכאבים. נכון? אנחנו מכירים כאבים פיזיים, אבל גם, מי שלא שם לב, גם הגוף שלנו מושפע מהיום-יום שלנו, מהמצב הרגשי שלנו. הרבה פעמים יש שכיח מאוד, למשל, שאנשים תפוס להם הצוואר או העורף, אחרי איזה יום עמוס או לאורך זמן. אני רוצה לספר איזה מקרה מהמרפאה, למשל. אחד זה... רק? כן, אחד. בסדר. אחד גם על המצב הזה, על המצב רגשי שמשפיע. הגיע לי איזה תזונאית, ככה שעובדת מאוד הרבה, עם גופים גדולים מאוד, עם חברות גדולות. היא אמרה לי, תשמע, אני סובלת כבר כמה חודשים, בערך 4 חודשים, יש לי כמו איזה משהו תקוע בגרון, וכאב גרון מאוד חזק. והיא ככה אמרה לי, תשמע, ניסיתי כל מיני דברים, הייתי אצל כל מיני רופאים, עשו לי בדיקות, קולונוסקופיה, גם מלמטה, גם מלמעלה, בדקו מה קורה, לא הגיעו לשום תשובה. אין לה בקע שרפתי, אין לה ריפלוקס, אין לה כלום. לא. אבל עדיין כואב לה. פשוט כאב הגרון, וגם מפריע לה בשינה אפילו. יש קושי בבליעה. Mm-hmm. ברפואה סינית, לפעמים זה נופל על איזו הבחנה מאוד ידועה, שנקראת גלין השזף. Mm-hmm. כאילו תקוע איזה גלין שזף, קשה לי, הוא לא. ושאלתי אותה, מתי התחיל הכאב? היא אמרה, לפני בערך 4 חודשים. שאלתי אותה, מה קרה לפני 4 חודשים, 5 חודשים? תוך כדי התשאול, היא סיפרה שיצאו לה איזו הצעה מאוד מפתה, איזה פרויקט, והיא בדילמה איתו, כמה חודשים עדיין לא החליטה אם ללכת עליו עד הסוף, כי זה פוגע לה בעבודות שונות. עשיתי לה טיפול מסוים שמניע גם את אזור הגרון, וגם בעקבות השיחה הזאת. היא הגיעה לפגישה הבאה, שאלת אותה מה קורה, היא אמרה, תשמע, לא נעים להגיד, אני פה 4 חודשים בכאב הזה, אני לא מרגישה אותו בכלל עכשיו. אמרתי, טוב, תלכי הביתה, תדברי איתי שאם צריך עוד משהו. זה רק דוגמה. כן, אני הייתי רק מוסיף לדוגמה הזאת אפשרות, ואמרת שהיא קיבלה איזה פרויקט גדול. אז יש הרבה אנשים שפתאום נופל עליהם איזה תיק של פרויקט גדול, והם צריכים לתת הרבה פרזנטציות, והם עובדים קשה על זה, ומה שיש להם בסך הכל זה חרדת קהל. פשוט מאוד, חרדת במה. נכון. הם כל כך מתרגשים, הם לא יודעים מה. ואז כואב להם פה וכואב להם שם, כי היא לא קיבלה טכניקות של פיתוח קול. היא לא קיבלה טכניקות של נשימה. והיא צריכה לדבר, כי זה הופך, קולה הופך לכלי העבודה שלה. אז איך היא תשתמש בקול? הרי הקול מופק על ידי הנשיפה. אי אפשר לדבר על שאיפה. ניסית פעם? זה נורא מעניין. יש אנשים שלמדו לעשות את זה. הודיני למשל. כן? הסיפור הגדול של הקוסם. איך הוא הכניס את המפתח הזה פנימה לתוך הוושת היפחות? זה הרי רפלקס, אתה מכניס אצבע בפנים, כבר הרפלקס עולה. אבל הוא התאמן, והתאמן, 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 וכשהוא היה בתוך המים, הוא פשוט עשה כזה, המפתח יצא, שחרר, והקוסם אודיני יצא. אז אני אומר, פה יש גם את ההיבט הפסיכולוגי, שאי אפשר להתעלם ממנו. מה אתה עושה עם אחד כזה? נכון, אני רוצה לציין עוד דוגמה קטנה גם. כי גם אני הפכתי 4 בשנים האחרונות, לשתי בנות מקסימות. איך הלילה? בסדר? יש סדרת חינוך? נותנים לכם לישון? קצת העיניים טרוטות עדיין. עדיין. ב-11. כן, יש תפיסות גב, רואים, מגיעים אליי הרבה אנשים, גברים, שבזמן ההיריון של האנשים שלהם, בייחוד גברים, אם זה או הריון ראשון, או הריון שלישי, רביעי, חמישי, שהם באים עם כאבי גב. ופתאום זה נופל להם, נראה מהשמיים, אבל בעצם כן, זה מהעומס שכרגע נמצא, והעומס העתידי. רואים גם שבעקבות שיחה וגם הטיפול עצמו שמניע את הדברים. ספר להם את הסיפור על האפריקאים, בשבט הזה שם. האישה הולכת, יולדת, הכל בסדר, שקט, והוא צורח בחודש, אני ראיתי את זה, ושמעתי את זה במו עיני, לא האמנתי. זה היה ב... נו, יהיה גנואה, ניו גנואה. על יד אוסטרליה, לא רחוק משם, כן? וראיתי בדיוק, בעיניים שלי, ושמעתי.
צורח באוהל, צורח, צורח, צורח. האישה בחוץ עובדת, כתופת אורז, מלקטת, עובדת. עד שהרגע האחרון שהיא יולדת. והוא צורח. מה יוצא לו בזה? כל החבר'ה באים. כן. יא, התכנסו את השבט. משתתפים. אז פה אתה אומר, יכול להיות שהבעל הזה נמצא בטראומה כתוצאה מהלידה של אשתו. זה לא טראומה, אבל יותר מחשבה מה קורה, וזה משפיע ישירות על הגוף. אני רוצה לציין גם, הכאב, לא משנה אם זה משהו פיזי, מרמתי, זה משהו כבד, נתפס אגב, או על רקע רגשי, הכאב הזה הוא באמת, באמת משבש לנו את איכות החיים, והוא מאוד, מאוד מפריע. זה משהו מאוד רציני, לא משנה על איזה רקע. זה מה שאמרתי. כאב אומר, אתה חי, אתה מרגיש אותו. אתה מרגיש אותו, זה אומר שהגוף שלך בעצם מתפקד. אם אתה מבין בעצם את מקור הכאב, אתה מנסה להשליך, כן? כיצד הוא בעצם התפתח. אז זה יכול להיות סוג של חוויה טראומטית, שהוא חווה ב... אני יודע, 10 שנים קודם, למשל תאונת דרכים. אוקיי? אז הוא קיבל וויפלש. אתה יודע שדפקו אותו מאחורנית. כן, כן. והוויפלש הזה לא טופל. זאת אומרת, יש לו בעיה בעמוד שדרה צווארי. 10 שנים עברו מאז. והוא מתלונן על כאבי ראש. וכל הצילומים שעשו לו, עמוד שדרה, מראים הכל בסדר. הוא עדיין אומר, כואב לי הראש. וכשאתה מתשאל אותו יותר, אז פתאום עולה החוויה הטראומטית של מי שדפק אותו מאחורנית, וכתוצאה מכך נוצרת צליפת השוט הזאת, ככה קוראים לזה, וויפלש, שלא טופלה. האם דיקור סיני יכול לעזור במקרה זה? כי זה כאב פשוט לא נעים. הוא יושב בצורה מסוימת, כואב לו. הוא קם בבוקר עם ראש תפוס או צוואר תפוס. ואני לא מדבר על כאבי ראש שיש לו במהלך היום. נכון, אני רוצה לחדד. באמת שיש לנו איזו תפיסות בצוואר או משהו כזה, אז יש גם חוסר זרימה טובה באמת לראש. בגלל זה יש הרבה פעמים כאבי ראש, ובאמת הרבה פעמים אם נצליח להרפות את הצוואר, זה יעזור. פה רגע... צריכים את האינסטלטור לפתוח את הסתימה של הצ'י. כן. נכון, אז יש כל מיני דרכים לעשות את זה. אני רוצה לציין גם, עוד פעם, כמו שבן אדם מרים איזה מסק כבד, ועכשיו נתפס לו הגב, וזה בקטע טוב נתפס הגב, ואם לא היה נתפס, אולי היה נקרא לו חוט השדרה. וגם שיש וויפלש עם תאונת דרכים, אם לא היה נתפס הצוואר, יכול להיות שהיה פגיעה יותר חמורה בחוט השדרה עצמו, זה מנגנון טוב. אבל אחרי התאונה, אחרי שהרמנו מסק כבד, צריך לראות איך השריר הזה משתחרר. הרבה פעמים הוא נמצא בזה פוסט-טראומה, הוא עדיין מחזיק, הוא לא מוכן לשחרר בעקבות האירוע המאוד טראומטי הזה. יש הרבה דרכים ברפואה סינית לשחרר את זה. איך? קודם כל לעשות הבחנה באמת, לראות אם הכאב הוא נקודתי, אם הוא מפושט, אם הוא אזורי. הכאב הוא במוח, בתוך האמיגדלה, שם הוא, שם הוא נשאר, חוויה טראומטית ננעלת באמיגדלה. מה אתה עושה עם זה? נכון, אנחנו הסינים לא ידעו מה זה אמיגדלה לפני כמה מאות ואלפי שנים, אבל היה להם כל מיני דרכי הבחנה באמת. עוד תשאול. לעשות עם הכאב ממוקד, אם הוא מפושט, אם הוא מופיע בבוקר, בערב, אם הוא מוקל בתנועה או מוקל במנוחה, זה חשוב לנו. ובהתאם, נחליט כמה לפזר את האזור. אם צריך לחזק גם, לפעמים צריך לחזק את הבן אדם, כדי לעשות הקלה כזו. וגם באמת להניע דברים מהעבר. אתה דיברת קודם על מקרים של פגיעה בכתף. מגיעים אליך שני אנשים אחרי פגיעה בכתף, וכתף אי אפשר לגבס, אי אפשר לשים גבס, אלא צריכים באמת לחכות ולקבל פיזיותרפיה נכונה, דיקור או משהו אחר, כי שני החבר'ה האלה, מבחינת הצילום, רואים בדיוק את אותו ממצא. אבל, אני דיברתי קודם על זה שאני מתייחס לבן אדם. אחד מהחבר'ה האלה, הוא מתווך דירות. הוא חוזר אחרי הטיפול ואחרי הבדיקה ואחרי מה שאמרו לו וממשיך לטלפן לכל מיני סוחרים עתידיים או קונים עתידיים ואין לו שום בעיה. שום בעיה. זאת אומרת, יש כאן עניין של פירוש שנותן הבן אדם לכאב. לעומת זאת, הבחור השני הוא פסנתרן בינלאומי שיש לו רשימה של קונצרטים בחול ובארץ ועבורו כתף שבורה זה סוף הקריירה. אז אמרתי קודם, איך אתה מדבר באדם הזה, שמבחינה רפואית יש להם את אותה בעיה, צילום דומה,
בדיוק אותו צד, בדיוק באותו מקום, אבל האדם הוא אחר. לזה יש מקצוע של פסנתרן, בשבילו זה אבל אישי, סוף הקריירה, הוא בונה לעצמו כבר כל מיני תוכניות ופנטזיות של מה יקרה, מה יקרה, מה יקרה, נכנסת דאגה וחרדה ופחדים ו- you name it. מי מטפל בזה אצלכם? מי מטפל? ניתן לו פורמולה, תערובת של צמחים, והוא יתחיל לשיר במקום לנגן. קודם כל זה משהו שאני לא יכול לתת איזה, גם, איזה טיפול שנתן לכל פסנתרן כזה או בן אדם כזה, אני צריך לפגוש את הבן אדם אישית, לגעת בו, לחוש. הוא, מה תיגע בו? הוא פסנתרן. אני צריך לגעת בו, להרגיש את הדופק, להראות את הבן אדם גם, מעניין אותי, הוא נכנס כחוש, והוא נראה חלושס, הוא נראה גדול ומלא באנרגיה. אין, הוא בדיכאון, הוא כבר מקבל טיפול נוגד דיכאון, בגלל שהוא לא יודע מה לעשות, חרב על עולמו. איך אתה מטפל באדם כזה? איך אני מטפל? כן. א', גם בשיחה, אבל גם דיכור, יש לנו באמצעות של הדיכור, של עבודה על מרידיאנים, על נקודות דיכור, יש לנו אמצעים גם להניע את אזור הכתף, וגם... אני אחדד את העניין הזה. במקרה הזה של הפסנתרן לעומת המתווך, האם תשתף מישהו בצוות הרב-תחומי שקיים במרפאה שלכם? תראה, פה מדובר בפסנתרן, אני חושב שהוא צריך, לדעתי, התייחסות טיפולית של אחד הפסיכולוגים, רצוי טיפול קוגניטיבי התנהגותי, כי זה ממוקד מאוד, קצר מועד וכו' וכו'. במקביל, אני אעבוד עליו על החלק הזה. מה דעתך על הרעיון הזה? רעיון מצויר, זה רק יחדד. אני כשש שנים עבדתי באמת במרפאה לרפואה משלימה, בהלל יפה, בבתי חולים נוספים. עם פרופסור קרסו, כן. נכון, בנהלת פרופסור קרסו. כרגע אני מטפל במרפאות פרטיות, בעמק חפר ובגליל התחתון, בבית קשת. כן. וכן, כמובן שהבן אדם הוא מוקם מהרבה דברים. רפואה סינית לא נותנת פתרון להכל, אחרת היו הולכים רק לרפואה סינית. שום טיפול לא נותן פתרון להכל. נכון מאוד. ובטח, כן, לפעמים שווה מאוד לשלב גם פסיכולוג או כל דבר שרואים לנכון. במקרה הזה של הפסנתרן, ללא כל ספק, כי אחרת בעצם, מה אתה עושה לו? אז תעשה לו עיסוי, תעשה לו טווינה, תעשה לו, תן לו דיכור, תן לו צמחי מרפא. אני לא חושב שחסרים לו שם חסכים תזונתיים. להפך, ומרוב זה שהוא לא הולך, הוא עוד משמין, אתה מבין? אז הכל בסדר. אבל אני חושב שצריכה גם להיות גישה, ולכן אנחנו מדברים על טיפול אינטגרטיבי בתוכנית שלי, כי אין קוסמים. אין קוסמים. יש נקודת מוצא שאני בדרך כלל מנסה לשדר לאותם מטופלים שלי, שבעצם כאב הוא דבר שתינוק יודע אותו, ילד יודע אותו, מתבגר יודע אותו, והמבוגר ודאי יודע אותו. אז השאלה היא, איזה חשיבות מייחס הבן אדם לכאב? האם הוא נותן לכאב לנהל את חייו? או שהוא אומר, יש לי כאב, אבל יש לי גם חיים, ואני בעצם אשלוט יותר טוב על גופי, כולל גם ההתייחסות שלי לכאב עצמו. כלומר, כאן בא הצורך ליצור מצב של שינוי דפוסי חשיבה. אני, כאיש מקצוע קליני, אומר, this is a must. קודם כל, לשדר לו, יש לך כאב. אתה אפילו בדיקור סיני, זאת אומרת, יש לך כאבים, יש לך את זה, ויש לך את זה, ויש לך את זה, הכל טוב ויפה. אבל אל תיתן לכאב לנהל אותך. בוא נעשה טקס פיתורים. אני פשוט לפעמים עושה טקס פיתורים. מושיבים את הכאב על כיסא, ואני לא צוחק, אני אומר, אנחנו עושים משחק, שהוא צריך לומר לכאב, תודה רבה, שירתת אותי, כן, ניהלת אותי 20 שנה, ופשוט עכשיו החלטתי, אני לא צריך מנהל, אני כבר יודע לנהל את עצמי יותר טוב. האם אתה נותן שיעורי בית? כן, אכן שיעורי בית. אני רוצה לציין, כמו שאמרת, כאב, זה משהו שכל בן אדם מכיר. הוא חלק מהחיים שלנו, הוא ימשיך להיות גם בצורות מסוימות. הוא גם שומר עלינו. אני רוצה, בקליניקה גם, הרבה פעמים יש הקלות מאוד טובות מהכאב, וגם הוא נעלם לעתים. ולפעמים בא לי בן אדם, למשל, עד היום, ההקלה רק של 30% בכאב, שהפריע לו מאוד בשינה, כאב גם נוירופתי ברגליים, אבל הוא גם האיכות חיים שלו מאוד מאוד השתפרה, בדרך שהוא מקבל את הכאב הזה.
הוא לא בהתנגדות אליו. אז כן יש מקום לשינוי דפוסי חשיבה. לגמרי, לגמרי. אני רוצה לציין, זה באמת אנשים משקיעים הרבה מאוד אנרגיה במלחמה נגד הכאב, בהתנגדות אליו. למה זה קרה לי עכשיו? בדיוק יש לי איזה פגישה חשובה. איך זה קרה לי כאב גם בגיל 21? כל מיני דברים כאלה, מוצאים הרבה מאוד אנרגיה על למה וכמה בהתנגדות לזה. אני רוצה לספר קצת, ללמד את המאזינים, לי זה מאוד עזר. בשנים האחרונות אני עובד עם איזה מורה לצ'יקונג, סיני, בשם מינגטון. הוא לימד אותי מילה מאוד יפה שנקראת האולה. בסינית, למילים יש כמה מושגים, יכול להיות גם וגם, באותה מילה. אז האולה, זה גם אומר על קבלת המצב, לקבל, לקבל את המצב כרגע, לא להיות בהתנגדות אליו. תקבל את העובדה שיש לך אף כזה, ולא צריכים ללכת לעשות ניתוח פלסטי. בדיוק, כרגע, כרגע יש... לגבי נשים, לא צריכים להרים חזה או להוריד חזה. קבל את זה, תשלים, זה אתה. נכון, לא להיות בהתנגדות לזה. קרה לי עכשיו, נפל לי פטיש על הרגל, באמת נפל לי פטיש על הרגל, זה כואב, נצרק, נעשה הכל, זה כואב, אבל עם זאת, לא נשאר רק בקבלה הזאת, נהיה גם בעשייה. נעשה איזה אקטיבציה, נראה איך אפשר לשפר את הכאב הזה. כי המכה תקעה את השי. המכה, תחזור על השאלה? המכה תקעה את השי. נכון מאוד. נהיה המכה, נהיה כאב, יש שם תקיעות, והתקיעות הזאת זה מעגל שיוצר באמת כאב. ואז אנחנו עושים את הקונג. תכף ניגע על הקונג ועל השי. בסדר, אבל מאוד מאוד חשוב, באמת גם לקבל את המצב, וגם לראות איך עושים תנועה לשיפור. לא תמיד נראה את הפירות של התנועה הזו באותו יום. זה לא כל כך פשוט כמו שזה נשמע. אתה בא אל בן אדם שסובל מכאבים, ואתה אומר לו, תקבל את זה שיש לך כאבים, ותסבול. האם זה מה שאתה אומר לו? לא, אבל אני אומר, גם לקבל, גם נעשה איזה תנועה, זה מחזיר לו את האוטונומיות על החיים שלו קצת, שליטה מסוימת על החיים, ואיך לקחת את הכאב הזה. זה לא להיות בהתנגדות אליו, ואני רואה ממש את האיכות, חיים של האנשים משתפרים מיום ליום, ומה שמאוד עוזר לזה באמת, אצלי אני רואה את זה, הרבה אנשים עושים צ'י קונג, אני אגע בזה קצת. צ'י קונג זה סוג של תרגילים שעובדים גם פיזית על הגוף, אבל גם אנרגטית. וגם הרבה פעמים עובדים עם דמיון ודוח בתוך השיעור עצמו, על קבלה, על קבלה של מצב מסוים, וגם עושים תנועות פיזיות שקודם כל מניעות את הגוף. כמו שידוע, מה שלא עובד מתנוון. אז בדרך כלל שיעור מורכב מחימום, מתרגילים והרפיה, ואנחנו פשוט מניעים את הגוף פיזית, וגם עובדים על שיפור, שיפור חילוף חומרים לאזורים מסוימים, אם זה לאזור הגב, לאזור הצוואר, לרגליים. למי זה לא מתאים, הטיפול שלך? אני אגיד לך למי הטיפול שלי לא מתאים. למי הטיפול שלי לא מתאים? האם אתה מריח את הבן אדם, או מזהה אותו? זה לא... הטיפול שלי לא יצליח איתו. אין בן אדם, אני אשמח לטפל ברוב האנשים, אם למישהו יש קביעות בכל הגוף, למשל. לא, לא, לא. אני לא מדבר על מצבים כאלה, כן? אני מדבר על אדם שבא עם אותה כתף בעייתית, אוקיי? ואתה נותן לו כל מיני תרגילים, שיעורי בית, לניע, לזיז, כן? כי הוא צריך, אחרת יהיה לו מצב של frozen shoulder, כתף קפואה ו... יהיה קשה מאוד לטפל בזה אחר כך. אז מה, לפי מה אתה עושה את ההבחנה, זה לא ילך עם הבן אדם הזה. אני אשמח לנסות עם רוב האנשים לנסות. אני מאמין לך שתשמח לנסות, אבל מהניסיון שלך, עם מי אתה רואה כבר מראש שזה לא יעבוד? דווקא עם האנשים הכי סקפטיים, אני רואה תנועה טובה, עם מי אני רואה שלא יעבוד, מישהו לא מוכן לעבוד עם עצמו, לא מוכן לקחת אחריות על הבריאות שלו ולעשות תנועה מסוימת לכיוון שיטיב איתו. אני אגיד לך מה אני עושה, כן? אני בדרך כלל מסביר כבר בהתחלה שהטיפול שלי זה לא טיפול שהוא נשאר פסיבי, כמו דיקור שאתה עושה לא, כמו טווינה שאתה עושה לא, אוקיי? אלא הוא צריך לעשות שיעורי בית. ולכן המילה פציינט, באה מהמילה patience, סבלנות. אני טוען שיש הרבה מאוד חולים שאין להם מספיק סבלנות לסבול את הכאב שלהם. ואין להם מספיק סבלנות לתרגל. אז הם אומרים, תן לי תרופה, תעזוב אותי עם תרגילים, אין לי מה לעשות איתו.
אין לי מה לעשות איתו. אני איתך, כל הגישה שלי באמת זה שהבן אדם צריך לקחת אחריות על הבריאות שלו, זה לא כמו שהוא בא למוסך שיתקנו אותו, הוא, אני אעשה עבודה, אבל הוא גם, כדי שהדברים ישתפרו מהר ובקצב הנכון, צריך גם לעשות עבודה עם עצמו. אוקיי, טוב אורי, לא נגרב היה לי להריח אותך כאן, בתוכניתי, אני רוצה להודות לך וגם לכם מאזינים ומאזינות יקרים שהייתם איתנו, אנחנו נשמח לקבל תגובות ושאלות לגבי התוכנית, בשבוע הבא אנחנו ממשיכים את הנושא של הכאב, ואני מאחל לכם, מה אני אגיד לכם, שנה אזרחית טובה, בריאה, מלאת אור ושמחה, ושוב, תודה לך אורי, רציתי לשאול אותך על הטריג יפייגן שלי, אבל עזוב אותי עם זה, כן. תודה, תודה. האולה. של מלאכים דמעות שקטות דמעות יפות ועצובות סובות באופק דמעות ומחפשות מה הן מבקשות כי כשהמלאכים בוכים בעולם אחר אז בעולם הזה עצוב לנו יותר כי כשהמלאכים בוכים בעולם אחר אז בעולם הזה עצוב לנו יותר עצוב לנו יותר שזה לא קל להיות מלאך בעולם עצוב כל כך כשהמלאכים בוכים בעולם אחר אז בעולם הזה עצוב לנו יותר כשהמלאכים בוכים בעולם אחר אז בעולם הזה עצוב לנו יותר עצוב לנו יותר וגם אנחנו כאן רוצים לבכות לבכות איתם מה לעשות רוצים לבכות והדמעות אינן יורדות הדמעות אינן יורדות כי כשהמלאכים בוכים בעולם אחר אז בעולם הזה עצוב לנו יותר כי כשהמלאכים בוכים בעולם אחר אז בעולם הזה עצוב לנו יותר עצוב לנו יותר עצוב לנו יותר